חברה, שלום לכולם. אנחנו בפעם שעברה, בפעם הקודמת, השיעור התקבל לנושא קריטי של חשיבות לימוד אמונה בצורה שיטתית ומסודרת. ואז בסוף הדברים אמרנו, הקראנו, ועכשיו הזכירו לי שביקשנו ללמוד בעל פה, את מה שהרב אומר במאמר עבודת אלוהים, שאין הלימוד של מה ששייך למחשבה ורגש דבר הרעי ותפל, גם לא דבר של רשות או איסור, וכל בחומר שאיננו דבר של איבוד זמן ואין בטלה, כי אם עיקר יסוד החיים, עיקר מעיין הישועה. זה לא מצולם אצלכם בדף, זה הדף הבא. ואז חשבנו ביחד שאולי כדאי ללמוד את המאמר הזה, מאמר עבודת אלוקים, בסוף ספר עדר היקר. נכון, זה מה שדיברנו? רבותיי, אני עברתי הרבה מאז השבוע שעבר, אני לא זוכר בדיוק. זה מה שדיברנו? כן. טוב, עכשיו, מאמר עבודת אלוקים הוא לא מאמר קל. הוא מאמר קשה. מאמר עבודת אלוקים הוא גם מאמר שני לאחר מאמר דעת אלוקים. יש דעת אלוקים, יש עבודת אלוקים. אז מצד האמת, היינו צריכים ללמוד את שני המאמרים האלה אחד השני. אבל להיות והשיעור הזה הוא שיעור לשיעור א', בעיקר. אנחנו סך הכל כבר באמצע השנה, ואם אנחנו רוצים להתקדם במאמר, אז לא יודע אם נספיק גם דעת אלוקים, גם דעת אלוקים, כי דעת אלוקים זה באמת מאמר קצת יותר מסובך. אז אני מציע ללמוד את מאמר עבודת אלוקים. מה? שר אביך נראה לי שמיצינו, לא? נראה לי, ככה אני מרגיש. מה אתם אומרים, רבותיי? כן, אוקיי. עכשיו, השיעור הזה הוא שיעור קצת יותר קשה, כי המושגים והרעיונות שהרב מדבר עליהם כאן יותר מופשטים, ותמיד הדברים המופשטים הם קצת יותר מסובכים, כי אנחנו רגילים לדברים מוחשיים, אבל אני חושב שכדאי להשקיע. אני אתאר לכם שבעקבות הידיעה שנודע למתן לפני 10 דקות שהשיעור יהיה בנושא עבודת אלוהים, אז התפלחו לשיעור הזה גם חבר'ה מחוץ לשורה, ואנחנו נקבל אותם בהכנסת אורחים יפה. אבל השיעור מיועד לשיעור א', בסדר? מי פה לא שיעור א'? ראיתם, כבר התפלחו. תוך 10 דקות, ראיתם מה זה? איך? כל השנה מה פה? בגלל השנה אתם מתפלחים. טוב, אז בסדר, אז מה שצולם לפניכם, המאמר הזה מתחיל בעדר היקר, בעמוד קמ"ב, ומסתיים, במאמר לא קצר, מסתיים בסוף ספר עדר היקר בעמוד קנ"ו. כלומר, אם אני סופר מדויק, 14-15 עמודים. מה שצולם לפניכם זה שני העמודים הראשונים, בסדר? שני החלקים. אז בואו נתחיל. כמובן, מי שיכול להביא ספר אני מציע להביא, כי אם תראו עצמי שנדלג על הערים וקפץ על הגבעות, דברי התורה עשירים, אני מקום אחד, עשירים מקום אחר. בואו נתחיל. אז קודם כל, הביטוי הזה שנקרא עבודת אלוהים. הביטוי הזה צריך הסבר, כי המילה עבודה משמע שהיא מלשון עבד, נכון? עבודת השם, עבודת אלוהים. אם אנחנו רוצים לעבוד את אלוהים, משמע שאנחנו צריכים להיות כעבדים. ומה התכונה של העבד? התכונה של העבד שהוא עושה רצון האדון, רצון המלך. האם העבד צריך להבין את רצון המלך? האם העבד צריך להזדהות עם רצון המלך? לא. העבד הוא סך הכל ספק שירות של המלך, זה הכל. לכן התפיסה הרגילה במושג עבודת השם או עבודת אלוהים זה שהאדם זה טמבל מדופלם, ואין צורך שידע, יבין, יזדהה, ישתייך לרצון השם,
ואם הקדוש ברוך הוא אמר, אתה צריך לעשות. קוראים לזה להיות דתי. שמעתם את זה פעם? להיות דתי זה להיות אדם שהוא מקיים את החוק של אלוהים. הרב הוא כותב שהיהדות לא ראויה מצד האמת להיקרא דת. זה ביזיון ליהדות להיקרא דת. כי הדת זה בעצם חוק. והחוק זה שהאזרחים שומרים את החוק בלי קשר להבנה והזדהות. אבל ביהדות, בתורה, יש תוכן פנימי, יש תוכן אלוהי. לא יכול להיות שאנחנו רק נקיים את המצוות כאנשים דתיים, כלומר כמתפקדים פעולות, ואנחנו לא מבינים את התוכן שלהם, את המשמעות שלהם וכו'. והרב במהלך האידאות בספר עוד, בפרק 9, אז הוא מתאר איך באמת היהדות הפכה מאידאה אלוהית לאידאה דתית. איך ירדנו מלהיות אלוהים ללהיות דתיים. סוגיות שלמות הסוגיות האלה. לכן המאמר הזה, עבודת אלוהים, בעצם עוסק איך אנחנו בונים באמת את היותנו עבדים למלך, עבדים לאדון, לא במדרגה של עבד שלא מבין ולא מזדהה אבל עושה כי ככה, אין מה לעשות, כך הוא צובה, אלא באמת אדם ששייך אל הדברים באופן יותר פנימי, באופן יותר עמוק. ולכן הזכרנו הרבה פעמים שהקשר שלנו עם אלוהים יש לו הרבה סוגי יחס. שני סוגי יחס היותר נקרא לזה מצויים, זה היחס שבין בן לאבא, היחס שבין עבד למלך. אבינו מלכנו, אם הוא אבינו אנחנו בניו, אם הוא מלכנו אנחנו עבדיו. אבל אף על פי שלכאורה ביחס להיותו מלך היינו צריכים להתקרא עבדים, אחינו אשכנזים נוהגים לומר בתפילת יוצר, אני לא זוכר של מה, מופיע באחד הסיפורים ואפילו נכתב על זה אחר כך שיר, או שמו איזה מנגינה, ואתה בנים שירו למלך. לא ואתה בנים שירו לאבא, ולא ואתה עבדים שירו למלך, שלכאורה זה מה שצריך להיות, אלא ואתה בנים שירו למלך. זאת אומרת, כדי שהקדוש ברוך הוא ימלוך עלינו, אנחנו לא יכולים להיות עבדים במובן הנמוך של המילה עבד, אלא אנחנו חייבים להיות בנים. ובנים זה אומר להבין ולהזדהות. מי שרוצה להעמיק בזה, אז במידות הראייה, ערך כבוד, פסקה ג', שם הרב אומר דבר, פסקה חמורה מאוד, שם הרב אומר שיש אנשים שחושבים שאלוהים זה איזשהו יצור אכזרי שדורש כבוד, ואנחנו כמו איזה מין עבדים עצובים, זה לשונו, עבדים עצובים שצריכים לספק את תאוות הכבוד של המלך, ואנחנו אז לא מבינים כלום. כלומר מתפקדים את החיים הדתיים שלנו ללא הזדהות, ללא הבנה. יש פה רגע מידות ראייה, פסקה מאוד חמורה, פסקה מידות ראייה, ערך כבוד, פסקה ג', אומר הרב, פסקה קצת, לא קצת, לא ארוכה, אבל גם לא שתי שורות, אומר הרב, כבוד אלוהים. כשאנחנו אומרים את הביטוי, את המושג כבוד אלוהים, תנו כבוד לאלוהים, תנו כבוד לאשם, אבו כבוד לאלוהים, מה זה כבוד אלוהים? אומר הרב, תחת מושג זה מונח הגבורה והרפיון. תחת הכותר כבוד אלוהים אתה יכול להיות או גיבור או חזה שלום רפא. זאת אומרת, יש אפשרות אחת שחושבת שכבוד אלוהים, הכוונה אלוהים הוא כל כך גדול, הוא כל כך מכובד מלשון כובד, משקל, ערך, חשיבות, ואני כאדם כל כך קטן, ודרך אגב מצד האמת נכון, מי הוא האדם שיכול להבין את אלוהים ולהזדהות עם ההבנה הזאת? הרי גם מה שאנחנו מבינים זה בסיסי מאוד, זה ראשוני מאוד, זה חלקי, זה שטחי, זה חיצוני, נכון, אבל לפחות את זה אנחנו מחויבים להבין, מחויבים עם זה להזדהות. אז אומר הרב, כבוד אלוהים, תחת מושג זה מונח הגבורה והרפיון. אז יש כאלה שרואים את המושג כבוד אלוהים כאיזשהו אלוהים גדול מאוד, והאדם קטן, ועד האדם אין לו שום שייכות אל אלוהים, והאדם הוא בעצם עבד למלך, עבד לאדון, והעבד צריך לעשות מה שהמלך אומר בלי להבין ולהזדהות. אז זה נקרא רפיון. מצד שני, אומר הרב, לא, כבוד אלוהים, תחת מושג זה מונח הגבורה והרפיון. שימו לב רבותיי, הנטייה ליתן כבוד לשם השם, אני קצת מדלג, שהיא מתפשטת. אם אני רוצה באמת לכבד את השם, אז הכבוד הזה יכול להופיע בצורה מתפשטת, בצורה מתרחבת, שהיא מתפשטת והולכת,
באותה מידה שדעת אלוהים בתכונתה העליונה הגוררת אחריה את רחשי הכבוד היותר עליונים מתגברת בעולם. אם אני רוצה באמת לכבד את אלוהים, אז אני צריך לדעת את אלוהים. לכן לפני מאמר עבודת אלוהים יש מאמר דעת אלוהים. אם אני יודע את אלוהים, יש סיכוי שאני גם יעבוד אותו. יעבוד אותו בגדלות, בגבורה, לא ברפיון. אבל בני אדם, לעומת האמת הזאת, שעבודת אלוהים היא נובעת מדעת אלוהים, אבל בני אדם הנפחדים ונרעשים, מי אני, מה אני כלפי האלוהים, ומתוך פחדם אינם שמים לב ואינם מעיזים לחקור בגודל הציור האלוהי בחקר כבודו, כי הם אוהב את עצמם רק לעבדים למלך, במובן השפל הנמוך של המשפט הזה. ואז אני מדלג, וחובת הכבוד לאלוהים, תראו איזה משפט מזעזע, מתגלמת אצלם, מתגלמת נשון גולם, חומר גלם, בתור תביעה אכזרית מעצם שואף כבוד לאין חתר. אלוהים הוא כביכול איזה מין אישיות שואפת כבוד, והיא רוצה שאנחנו נכבד אותה ונעשה את מה שהיא מצפה מאיתנו, שהיא משפרת בקרבם של מי שאמור לספק את הכבוד הזה לאלוהים, כלומר אנחנו, שהיא משפרת בקרבם רגש עדין וטוב, אין לנו כביכול יכולות וכו'. תראו עכשיו משפט נוראי, הוא מהפכת אותם, את אותם אנשים, שכבוד אלוהים אצלם זה רפיון ולא גבורה, עבודת אלוהים אצלם זה עבד ולא עבודה מתוך דעת אלוהים, חוסר הבנה, חוסר הזדהות, חוסר שייכות, ומהפכת אותם לעבדים עצובים. אנחנו נהפכים להיות עבדים עצובים, כלומר אנשים שמקיימים את רצון האדון, אבל ללא הבנה והזדהות, ממילא ללא שייכות פנימית, ממילא אנחנו מאוד עצובים בזה, אבל אין לנו ברירה, מה אפשר לעשות, המלך ציווה, אז העבד צריך לקיים. קוראים לזה להיות אנשים דתיים. ומהפכת אותם לעבדים עצובים ואכזריים, אכזריים על עצמם, המילה אכזר זה מלשון אך זר, רק זר, אז אנחנו זרים לעצמנו, כי אנחנו לא מגלים את היכולות הפוטנציאליות שלנו דת אלוהים. אז הוא מהפכת אותם לעבדים עצובים ואכזרים, שונאים זה את זה, ושונאים את אלוהים באמת בתוכיות ליבה, אף על פי שיאמרו תמיד דברי אהבה וכבוד כשמזכירים את השם. איך אתה יכול לאהוב את אלוהים אם אתה לא מבין מה הוא רוצה ממך, ואתה לא מזדהה מה שהוא רוצה ממך, ואתה חייב לקיים את זה? תגידו, מישהו פה היה פה בבית ספר? כן. היינו תקופות בבית ספר שלא כל כך הבנו מה אנחנו עושים שם. כן. האם אהבנו לבוא לבית ספר? האם סננו את בית ספר? את האמת? כן, מה כן אהבת? סנאתי. סנאתי. אשר אהבת סנאתי, ואת אשר סנאתי, סנאתי אהבתי. בעיה? אז כבוד אלוהים, תחת המושג הזה, מונח הגבורה והרפיון. לכן מה במאמר עבודת אלוהים לברר? שהדרך להיות עבד לאלוהים, עבד להשם, חייבת לעבור דרך התודעה, ההבנה. ממילא ההזדהות, השייכות, ומילא אנחנו לא דתיים, אלא אנחנו אלוהים. ולכן הרמב״ם, כשהוא חותם את הלכות תשובה, ההלכה האחרונה בהלכות תשובה, אומר הרמב״ם, שמה שהתורה אמרה, ואהבת את השם אלוהיך, אין אדם יכול להגיע לאהבת השם, אלא לפי ידיעתו את השם. בלשון הרמב״ם, אם מעט מעט, אם הרבה הרבה, ולפי גודל הדעה, שם במילה אחרת, תתרבה אהבה. זהו. הנציב כותב שאי אפשר להגיע לאהבת השם בלי דעת השם. אז זה לשני המאמרים האלה, דעת אלוהים ועבודת אלוהים, שלפחות עכשיו הבנו שכדי להגיע לעבודת אלוהים באמת, חייבים לעבור דרך דעת אלוהים. מהו המקצוע שמלמד אותנו דעת אלוהים? אמונה. כלומר, מי הוא האלוהים? כמה שבן אדם יכול להבין, ובעיקר איך הוא מתגלה בעולמנו, ואיך אנחנו מגלים אותו דרכנו. מהו? הפנה. בסדר, הקדמה מספיקה לנו. אפשר לתת את הקדמה כל השנה למאמר הזה, אבל נסתפק בזה כרגע. כן. למה אנחנו מתחילים ללמוד את
כאילו, למה אנחנו מתחילים, כאילו בדרך כלל אנחנו מתחילים ללמוד אמונה בסיסית ברמה לא מהו אלוקים, מהו זה, קודם כל את כל המושגים, ואז אנחנו ניגשים קודם כל למהו אלוקים, ואז... לא הבנתי לב. כאילו, הסדר שנראה שבישיבות שאנחנו לומדים זה קודם כל לכל האמונה מסביב. אני לא מבין במושגים האלה, תסביר, אני טמבל, תסביר לי, מה זה אמונה מסביב? לא מבין את המילה. לצערנו הרב, אנחנו ניגשים לגמרי לבניין אמונה, לא בתחילת שיעור א', אנחנו ניגשים אליה... אתה עושה ממני, זה פרקי שבוע שעבר. היית שבוע שעבר? היית בשיעור שבוע שעבר? שמעתי את ההקלטה. שמעת את הצעקות? אז דיברנו שבוע שעבר. למה אנחנו גנבים? מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אנחנו גנבים? קיצור, המקסן צודק. לכן אנחנו מתחילים את זה. אני לא חשבתי שבישיבת זרות אני מדהים חבר'ה שהוא ראה לי איפה עבודת אלוהים, כי באמת זה מאמר קשה. אבל אולי המאמר הזה, שהגענו אליו דרך המשפט שאנחנו צריכים ללמוד בעצם, המאמר הזה הוא הכרחי, אין ברירה. אני חוזר שוב, הייתי צריך להתחיל מצד האמת בדעת אלוהים. אבל עושים לעצמנו קצת הנכון. ננסה תוך כדי תנועה להשנים את דעת אלוהים דרך עבודת אלוהים. כן. כמו המקום של עבודה וקיום המצוות מבלי לדעת את השם. יש צורך בזה, אחרי המעשים יש כל גבוה. נכון, גם הרב אומר קודם כל דעת אלוקים, מה זה עבודת אלוקים? נכון. לכן, זה לא רק הרב אומר את זה, המשנה במסכת ברכות אומרת את זה. זה נפסק ככה להלכה. למה קדמה פרשת שמע לפרשת ליה שמוע? קודם כל יקבל עליו עול מלכות שמיים, אחר כך יקבל עליו עול מצוות. פרשת שמע מלכות שמיים, והם שמוע מצוות. מה זה עול מלכות שמיים? לקבל על עצמנו את הקדוש ברוך הוא כמלך, עול מלכות שמיים. כלומר שאנחנו עבדיו, עבודת אלוהים. והתחלנו קצת לברר איך אני באמת עבד כמו שצריך, ולא עבד עצוב ואכזרי, שמדבר גבורה על אלוהים ושונא ושלום את אלוהים בתוך יהוד ליבו. וכו', על ידי שאני לא מידע את אלוהים. נכון, בדיוק, מה שאתה אומר. טוב, אפשר להתחיל? דרך העבודה עצמה גם נהיית אהבה. אחרי המעשים, נמשכים על בבות, בסדר, לא אמרנו שלא. זה לא דווקא מחייב שנאה. כי זה לא שאני... לא מחייב, אבל הרבה פעמים, הרבה פעמים, זאת התולדה. אני לא עובד איזה מלך מומשע, אני עובד תכלס מלך שעושה לי טוב. כאילו ש... ואם הוא עושה לך רע? הדבר אחר, אבל יש רע בעולם. בשואה, עם ישראל צריך לעבוד את אלוהים. בשואה, עם ישראל צריך לעבוד את אלוהים? קל לעבוד את אלוהים בשואה? לא. אם לא תהיה דעת אלוהים, איך אפשר לעבוד את אלוהים? טוב, בואו נתחיל ללמוד. מה אומרים? יאללה, מתחילים. עכשיו אני חוזר שוב, המשפטים כאן בדעת אלוהים ועבודת אלוהים הם משפטים קשים. קודם כל יש כאן הגדרות, כלומר המשפטים של הרב אפשר לומר, מגדירים הגדרות, ובית הרב גם משתמש במושגים מופשטים. אנחנו נצטרך, לפעמים אנחנו נצטרך לפרק משפט אחד לכמה חלקים כדי להבין אותו, בסדר? בואו נקרא כמה שורות, אבל זה קודם כל לראות שבאמת זה קצת מסובך, ולאט לאט ננסה לפרק. כמו כל הציורים הגשמיים המוגבלים וכל התארים ילדי ההתפעלות, שאף על פי שנתייחסו כולם בתורה בנביאים בכתובים ובדברי החכמים לאלוהים, בכל זאת לא שינו ולא פגמו את גדולת הציור הפנימי המתאים עם קדושת האלוהות לפי המסורת והקבלה היותר צפונה וההיגיון הפילוסופי היותר זך, טהור ונעלה. טוב, צריכים להבין שזה פה מסובך. הלאה. דווקא השפה הפשוטה והנמוכה מצד אחד, יחד עם ההיגיון המתנשא עצום בה, בכללה ובפרטיה מצד שני, הם היחד בנו את כל אותם הפלטרים של מעלה ושל מטה, ליצור בקרבם את ההשכלה האלוהית ברום גובה הסתרגות ענפיה ועומק תחתית הסתרגות שורשיה, להיות מכון לדרישת האמת והצדק המוחלט גם יחד בחיי האיש, המשפחה, הלאום, האדם והמציאות. הגענו לפה, נסיים את הפסקה הראשונה. כן הוא גם המושג הכללי של עבודת האלוהים, שהוא הולך יחד עם הציורים החיצוניים של השפה הנמוכה, ועולה ומתעלה הדרום ההיגיון והמחשבה היותר אדירה וטהורה. אני רוצה להגיד את זה קודם כל בשפה פשוטה. הרמב״ם, בהקדמתו למסכת אבות, או יותר נכון, להקדמתו למסכת אבות, כלומר, בשמונה פרקים. אז בהקדמתו לשמונה פרקים, הרמב"ם אומר שמסכת אבות מצד אחד היא קלה שבקלות,
מעין מה שהרב אומר על תפילת התשובה. מצד אחד היא קשה שבקלות, ומצד שני היא קשה שבקשות. זאת אומרת, מסכת אבות גם ילד יכול לקרוא ולהבין באיזושהי מידה ולהתרשם, וזה אמור לפעול על החיים שלו גם באיזושהי מידה. מצד שני, ככל שאנחנו יותר מתבגרים, אנחנו רואים את התכנים היותר עמוקים שגנוזים במילים הפשוטות של מסכת אבות. טוב, אז אנחנו צריכים להתרגל שלפעמים אתה יכול לפגוש דבר, אתה יכול לפגוש את אותו דבר בשני הממדים שלו, שהפער בין הממד העליון שבו לממד התחתון שבו, בלשון הרב, בין המרומם והנשגב לבו לבין הציורים החיצוניים של השפה הנמוכה, או נשאר שלה במשפט, בין הציורים החיצוניים של השפה הנמוכה לבין רום העליון והמחשבה יותר אדירה ותאורה, שני הממדים האלה שיש ביניהם פער אדיר, זה בעצם שני ממדים של אותו דבר. רק השאלה איך אתה נפגש עם הדבר הזה. אתה יכול להיפגש איתו באופן נמוך, אתה יכול להיפגש איתו באופן מרומם. זה תלוי באדם. עכשיו בואו נתחיל. כמו כל הציורים, אפשר דוגמה לזה? הנה, אנחנו מתחילים, הנה. כמו כל הציורים הגשמיים המוגבלים. מה זה ציור גשמי מוגבל? יד השמיים. או וכל התארים ילדי ההתפעלות. בואו נדבר במושגים רגע יותר פשוטים. יש שלושה ממדים טבעיים באדם. ממד אחד הגוף שמתגלה דרך החושים, ממד שני הנפש שמתגלה דרך הרגשות, ממד שלישי שכל שמתגלה דרך החוכמה. נכון? אלה שלושת הממדים הטבעיים הנמוכים. כמובן החושים יותר נמוכים, הרגש יותר גבוה, השכל יותר גבוה, אבל ביחס לנשמה שלושת אלה נמוכים. אז כשאני נפגש עם המציאות ברובד הכי תחתיתי שלה, אני נפגש קודם כל עם החוש. נכון? אם אני למשל רואה אדם פעם ראשונה, אני אסביר, אל תדע. אם אני רואה אדם פעם ראשונה, איך בפעם ראשונה אני פוגש אותו? דרך איזה כלי? החושים, חוש הראייה, נכון? אני לא שומע אותו, אני לא מריח אותו, למרות שגם זה אפשרי. לא ממשש אותו, לא תואם אותו, בדרך כלל חוש הראייה. בסדר? אז החוש הראשוני שאנחנו פוגשים אחד לשני, זה חוש הראייה. מה יש לי להגיד? דקה אחרי שראיתי מישהו פעם ראשונה. משהו מאוד חיצוני, מאוד שטחי, מאוד, מאוד ראשוני. איך הוא נראה, מה המראה הכללי של הגוף שלו, של הפנים שלו, איזה בגדים הוא לובש, יש לו משקפיים, לא משקפיים וכו'. זה שטחי. בסדר, אז אנחנו נפגשים באופן חיצוני, בשלב הראשוני, עם המציאות דרך החושים. עכשיו, אנחנו לא מזלזלים במפגש הזה. אם הקב"ה ברא חוש באדם, או חמישה חושים, ורוצה שניפגש גם דרכם עם המציאות, צריך להשתמש בזה. אבל עם כל הכבוד למפגש החושי, יש מפגש יותר פנימי. הרגש. הרגש זה כבר איזה, איך היום קוראים לזה? אינטליגנציה רגשית. זה מין אינטואיציה פנימית כזאת. אתה כבר מתחיל לזהות רגע הרגש. אתה מתחיל לזהות קצת את האישיות, את הנפש, את קווי האופי, את העמידות, כישרונות. זה כבר היכרות יותר פנימית. אחר כך היכרות עוד יותר גבוהה, זה השכל. אנחנו מתחילים לדבר על כל מיני נושאים, דברים עולם, עולם שלם של אמונות ודעות, השקפות עולם וכו' וכו'. זאת אומרת, האדם בנוי באופן כזה שהוא רבדים רבדים. ככל שאנחנו עולים ברבדים, אנחנו בעצם פוגשים את המציאות במדרגה יותר גבוהה, שהיא המדרגה היותר אמיתית, כי היא המדרגה היותר פנימית, כי היא המדרגה היותר מהותית. בסדר? יפה. עכשיו, כשאנחנו פוגשים את הגשמיות המוגבלת, כמו כל הציורים הגשמיים המוגבלים, אז בואו רגע את אלוהים. קודם כל, הגעתי לישיבת גדרות פעם ראשונה בחיי. מה אני רואה? אני רואה ציורים גשמיים מוגבלים. אני רואה בניינים, בסדר? אני רואה אנשים, אני רואה מדשאה וכדומה. זה ציור גשמי מוגבל. שהציור הגשמי המוגבל הזה עובר בשלב הראשון, מתגלה בשלב הראשון, דרך החושים שלי, בעיקר חוש הראייה. אז אנחנו מתרשמים מציורים גשמיים מוגבלים. שהציורים הגשמיים האלה הם גוף נפש שכל, חושים רגשות חוכמה, אבל כרגע אפילו נדבר על החושיות, על הממד הכי חיצוני
הכי ראשוני, בסדר? אז כמו כל הציורים הגשמיים המוגבלים, ועוד, וכל התארים ילדי ההתפעלות. כשאני מתאר, עוד לפני אלוהים קודם כל, כשאני מתאר אדם, אז בדרך כלל אני מתאר אדם לפי ההתפעלות שלי ממנו. אז בהתחלה אני מצייר אותו על פי הגשמי המוגבל, זה יותר אולי הרב מכוון כאן לחושים, ואחר כך ילדי ההתפעלות הרב אולי מכוון יותר לרגשות, כי הרגש מתפעל, הרגש, אני נפעל, כן, הרגש זה תגובה לאיזושהי נפעלות. הלכתי ברחוב, ראיתי חס ושלום חתול נדרס, יפה, הרגש שלי הזדעזע, רגש של חמלה, של רחמים, של כאב. הרגש הוא נפעל על ידי המציאות, אנחנו מתפעלים מהמציאות ואז מתעורר רגש, ככה זה עובד. אז כמו כל הציורים הגשמיים המוגבלים במובן החושי, וכל התארים ילדי ההתפעלות, שזה יותר במובן הרגשי. עכשיו זה נכון בכלל כלפי המציאות, עכשיו כמובן הרב מכוון את זה כלפי האלוהות. אנחנו יכולים לצייר בציורים גשמיים את האלוהות, והתורה למשל השתמשה בכל מיני ציורים, למשל עיני השם, יד השם, זרוע נטויה, רגלי השם וכדומה, אוזני השם, נכון? יש כל מיני תארים בתנך שמתארים את הקדוש ברוך הוא בצורה של איברים שאנחנו נפגשים איתם בצורה חושית. אני יודע מה זה ידיים, מה זה רגליים, מה זה אוזניים, מה זה זרוע וכו'. יותר מזה, לא רק שאנחנו נפגשים עם הקדוש ברוך הוא, מגדירים או מתארים את הקדוש ברוך הוא דרך הציורים הגשמיים המוגבלים, כלומר חושים, אלא גם אנחנו מגדירים את הקדוש ברוך הוא לפי איך שאנחנו מתפעלים ממנו. למשל, אם שני אנשים הגיעו לבית המשפט, שני בעלי דין הגיעו לדין, והדיין פסק את הדין, אחד יצא זכאי, אחד יצא חייב, זה שיצא זכאי אומר השופט רחמן, זה שיצא חייב אומר השופט אכזרי, מי צודק? אף אחד. השופט שפט אמת, האמת היא שזה זכאי וזה חייב, אבל אנחנו כבני אדם מתפעלים, אז הזכאי יגיד השופט רחמן, החייב יגיד השופט אכזרי. אז זה ילדי, בכל התארים ילדי ההתפעלות. התארים שאנחנו מתארים את הקדוש ברוך הוא הם תוצאה, ילדי, הם תוצאה של ההתפעלות שלנו ממנו. האל הגדול, הגיבור והנורא. אז אנחנו נפגשים עם הבורא דרך הכלים המוגבלים שלנו, בין אם זה כלים חושיים, בין אם זה כלים נפשיים. בסדר? שאף על פי שמצאנו התייחסויות כאלה לאלוהים בתנ"ך, שאף על פי שהתייחסו כולם בתורה, בנביאים ובכתובים ובדברי חכמים וחז"ל לאלוהים, מצאנו אלוהים רחמן, אל רחום וחנון, מצאנו אלוהים נקמן, אל נקמות השם וכו'. אז מצאנו תארים גשמיים חושיים, ומצאנו תארים נפשיים רגשיים, או נקרא את זה נפשיים מוסריים. יש בתנ"ך, אפשר לעשות איזשהו איסוף של כל התארים בתנ"ך שאלוהים מתואר או בציורים גשמיים מוגבלים, בעיקר החושים, דרך האיברים שלו למשל, כביכול, או התארים ילדי ההתפעלות, איך אנחנו כבני אדם מתפעלים ממנו, שזה יותר הצד הנפשי או מוסרי. אז מצאנו אותם, יש יחס כזה בתנ"ך. אז כמו כל הציורים הגשמיים המוגבלים וכל התארים ילדי ההתפעלות, שאף על פי שנתייחסו כולם בתורה בנביאים ובכתובים ובדברי חכמים מקף לאלוהים, פסיק, אף על פי שאנחנו עם ישראל פוגש את האלוהים דרך תנ"ך ודברי חז"ל במהלך הדורות בצורה כביכול חושית ובצורה כביכול נפשית, נכון? בכל לא שינו ולא פגמו את גדולת הציור הפנימי, אף על פי. אנחנו עם ישראל שלנו סגולה, שאף על פי שאנחנו נפגשים עם הקדוש ברוך הוא בתנ"ך ובחז"ל, דרך התנ"ך ודרך חז"ל, עם כל מיני תארים מוגבלים, התוך הפנימי, הציור הפנימי שלנו יודע שאלוהים הוא בלתי מוגבל, שהידיים של השם והאוזניים של השם והרגליים של השם
והרחמנות של השם והנקמנות של השם, כל זה ביטויים, כל זה הופעות, כל זה לבושים, כל זה סובייקטיבי ביחס אלינו, אבל זה לא הקדוש ברוך הוא בעצמו. כי הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא מעל כל זה, הוא למעלה מכל זה. הדוגמה הטובה שהזכרנו מקודם, הזכאי יגיד אלוהים רחמן, החייב יגיד אלוהים אכזר, והאמת אומרת אלוהים הוא, אלוהים הוא אמת. האמת היא למעלה מהרחמנות והאכזריות. בכל זה, בכל זאת, לא שינו ולא פגמו את גדולת הציור הפנימי המתאים עם קדושת האלוהות, שהציור הפנימי שאנחנו מציירים את הקדוש ברוך הוא זה מעל לציורים הגשמיים המוגבלים, וזה מעל התארים ילדי ההתפעלות, המתאים עם קדושת האלוהות. עכשיו אנחנו מתקדמים, שבאיזה מקצוע בתורה אנחנו פוגשים את הציור הפנימי האמיתי, למרות שבתנ"ך ובדברי חכמים מצאנו כל מיני תיאורים מוגבלים. אומר הרב, לפי המסורת והקבלה, כלומר תורת הסוד היותר צפונה וההיגיון הפילוסופי היותר זך, כלומר במקצוע שהוא הפילוסופיה של האלוהות או הקבלה של האלוהות, בקיצור מקצוע אגדה וגדול במדרגותיו השונות על פי הנגלה והנסתר, אבל זה מדרגות מדרגות, לפי המסורת והקבלה יותר צפונה והגיון הפילוסופי יותר זך, טהור ונעלה. טוב, אני נעזרתי בהתחלה, זה יהיה קצת קשה, אבל אין ברירה, אפשר לסמוך על שורה. רק שנייה, הוא דווה יפה. כן, כל דבר אני לא מצליח לתפוס אותו, אלא רק על פי החושים שלי, כל דבר הוא סובייקטיבי אליי. נכון, קוראים לזה חטא העגל. מה ששמעת, מה מה? אז מה ההבדל בין חטא העגל למזוזה? בין חטא העגל לספר תורה? למה כשעם ישראל השתחווה לעגל זה לעבודה זרה, וכשאתה מנשק ספר תורה כשהוא יוצא מהאחד זה קודש קודשים? למה? כי זה הקדוש ברוך הוא ציווה, וזה הקדוש ברוך הוא לא ציווה. לא, אני אומר, מעצם זה שכל דבר אני תופס אובייקטיבי, אז גם תקילו את האלוהות, אני תופס אובייקטיבי. יש בעם ישראל יכולת לתפוס את האלוהות באופן מופשט, פנימי, אינסופי, אף לפי שאנחנו מתארים אותו באופנים סופיים שמסתדרים לנו עם החושים ומסתדרים לנו עם הרגשות. אבל אנחנו לא נכנעים להכרה שלנו את האלוהים במדרגת החושים והחוש והרגש, אנחנו יודעים שיש ציור פנימי, שהציור הפנימי הוא האלוהות באמת, והציור הפנימי הזה יש מקצוע שלם בתורה שהוא הקבלה והפילוסופיה, כלומר נקרא זה חוכמת התורה יותר נסתרת, שדרכה אפשר לפגוש את האלוהים במדרגה היותר פנימית. אני רוצה רגע להגיד לזה בצורה אחרת, בסדר רבותיי, ועכשיו אולי פה לסימון. ככל שאדם יותר רוחני אלוהי, הוא יכול לתפוס דברים יותר מופשטים. ככל שהאדם הוא יותר חומרי, קשה לו לתפוס דברים מופשטים. למה יותר קל ללמוד הלכה? מבחינה מסוימת. כי הלכה זה פרקטי, זה ממשי, זה מעשי, מה עושים כשקמים בבוקר? זה טכני, אני יכול לצלם לו וידאו. מה עושים? נוטלים ידיים. איך נוטלים ידיים? ימין שמאל. בסדר, הבנתי. אז מקצוע הלכה הוא מקצוע יחסית פשוט. ולכן יש הרבה אנשים שמאוד התחברו למקצוע הלכה. למה? כי אתה לומד תכלס, מציאות, ממשות, חושיות, אפשר לצלם בווידאו, נכון? לעומת מקצוע האמונה, מקצוע האגדה, מקצוע פנימיות התורה, הקבלה, זה דברים מופשטים, זה רעיונות רוחניים, זה מרחף כביכול מלמעלה, אבל זה התוכן הפנימי של אותם הביטויים המעשיים, החושיים. לכן לימוד אמונה זה מקצוע קשה, לימוד הלכה זה מקצוע יחסית קל. אדם לומד, נגיד שיעור א', הדוגמה של שיעור א' היא מצוינת, בסדר? בחור ממוצע בשיעור א', בשלב הזה של שיעור א', יש לו סדר הלכה חצי שעה, ונגיד שהוא בחור פיקח, ונגיד שהוא לומד ברצינות, הוא חוזר על מה שהוא לומד וכו'. תשאל אותו אחרי חצי שעה, כבודו, מה למדת? למדתי 20 הלכות שקשורות לחנוכה. אתה יכול בכלל להגיד לי? כן. מהי חנוכיה הקשרה? מה הסדר ההדלקה? מה הברכות? איפה מניחים את החנוכיה? הוא יודע להגיד. יפה.
אדם למד שיעור א' בשלב הזה, חצי שעה אמונה. הנה, למד עכשיו את זה. תגיד, אתה יכול לקשר להגיד מה למדת? השיעור הזה, אני התארתי לעצמי, זה רבים חללים מפעילה. שיעור הבא ייכנסו לפה רבע. לא, אני יודע מה יקרה. אבל תיזהרו, אל תתייאשו. כי אם אתם תתמידו, אז עוד 10 שיעורים יבואו לפה פי 3 אנשים. זה כמו בניין אמונה קצת, כזה, לא להתייאש בתחילת הדרך. הדברים האלה הם קשים, אבל הדברים האלה זה התוך, של, זה התוך, זה הפנים, זה המהות. אז אם שואל את אותו אדם, מה למדת בחצי שעה הלכה? הוא יודע בגלל מצוין. שואל לו, מה למדת בחצי שעה אמונה? הוא לא יודע איפה לאחוז את זה, זה מרחב שם למעלה. מישהו יכול להגיד במשפט אחד מה למדנו בחצי שעה הזאת? את האמת. אתם רק שורה א', אין לי ציפיות מופרכות. זה קשה מה שלמדנו עכשיו. רב, להגיד מילה במילה אפשר, אבל אין איזה מסר ש... יש, אבל המסר הזה צריך התרגלות. המסר הזה צריך עבודה, צריך שיוף, צריך התמדה. כשאדם מוכן להיכנס למסע אמוני של לימוד אמונה, בשלב הראשון זה מאוד קשה, כי באמת זה מרחף, הדברים מופשטים וכו'. אבל אחרי זמן, לא, אבל ודאי אם הוא משקיע, נקרא זה זמן משמעותי, הוא יגיע לאיזשהו מצב פנימי כזה, שהוא לא מבין איך לפני כן הוא חי בלי זה. זה באמת יהפך להיות תוכן החיים שלו, מהות החיים שלו, כי הוא לא יבין איך לפני כן הוא. איזה צורת יהודי הייתה לו לפני כן, של מתפקד דת. קשה לכם להבין עכשיו את מה שאני אומר, כי אתם עוד לא שם. אתם עוד לא שם. וזה בסדר שאתם עוד לא שם. גם אני בשיעור א' ממש לא הייתי שם. לא שעכשיו אני שם, אבל... פחות גרוע משיעור א'. איך פעם אמר מישהו? אין צעיר אלא לשון צער. איך זה קטן? איך? בטח איזה קטן אני אומר. לא, דווקא מישהו בישיבה אמר לי את זה כשהייתי שיעור א', אז אני מעביר לכם את המסורת, מרות שליחים, אין צעיר אלא לשון צער. טוב, בבקשה. אבל זה לא מייאש? לא, כי אנחנו פה במסע, אנחנו פה בעבודת אלוהים, אנחנו לא פה באים לזייף, באים, יאללה, טוב, מה יש לך להגיד, יאללה, בדיל ויעבור. זה מסע. תהי לי, לא מייאש ללמוד רפואה 7 שנים ועוד 6 שנים סטאז, או להפך, איך זה עובד? 7 שנים ועוד 13 שנה, לא מייאש, כי אם אני יודע שרפואה זה הצלת חיים, אני מבין זה חשוב, אז שווה להשקיע, אם זה מתאים לי כמובן. לא מייאש בכלל. תגיד לי, לא מייאש להכין סלט? אתה חותך את העגבנייה, את המטופון, והפלפל, והבצל, וזה התבלינים, וצריך להרבה, ולטעור. לא מייאש, כי בסוף אני אוכל סלט, ולא רק איזה עגבנייה. יש איזה מטרה. אני יודע מה אתה עושה. מה? אני יודע מה אתה עושה. אז למי שזוכר, למדנו במוסר אביך, ביותר באהבת הבריאות יומתק הסם אצל המקבל. ככל שהאדם החולה מכיר בערך הבריאות ומאמין שהתרופה הקשה שהוא לוקח עכשיו היא תביא אותו לבריאות, ולולא התרופה, בלי התרופה הוא לא יגע לבריאות, אז אם הוא מבין את זה, אז הוא מוכן לקחת עכשיו את התרופה, למרות שהיא מרה ולמרות שהיא קשה ולמרות שהיא כואבת, ולמרות שהוא כרגע לא רואה את התוצאה. כמה ימים אדם צריך לקחת אנטיביוטיקה עד שהאנטיביוטיקה פועלת את פעולתה? 10 ימים. כמה פעמים ביום? 3 או 2? 2. 3 פעמים ביום. 30 פעמים לקחת אנטיביוטיקה. תגיד, אפשר לקחת בפעם אחת את כל 30 פעמים האלה? אין לי כוח, אין לי סבלנות לחכות את כל זה. אין לך בעיה, אין לך סבלנות, תהיה חולה, מה אתה רוצה? זה סדר הפעולה. דיקור סיני, לא מבין בזה, פעם אמר לי מדקר מקצועי, אמר לי, תשמע, כדי שהדיקור יעבוד צריך לפרש לפחות 3-4 ימים, אם לא יותר, מטיפול לטיפול, כי הגוף מגיב, עד שהוא מגיב לטיפול זה לוקח זמן. דברים גדולים נבנים בתהליך, ככה זה
עובד. איך אדם בונה בניין? יום אחד הבניין יורד מהשמיים? לא. איך אדם עושה כסף? איך הוא נהיה עשיר? עוד 10 שקלים, עוד 15 שקלים, עוד 10 שקלים, עוד 15 שקלים. זה ניסיון התנגשות. נכון בצלב? אתה זוכר את הימים שעבדת בערבות? כן. עוד 5 שקלים, עוד 2.5 שקלים, עוד שקל אחד, עוד רבע שקל. נשאר מזה משהו בסוף. מישהו לקח לי הכל. ואני מזה מישהו עוד. אבל ככה זה עובד. אני מאוד מתפעלתי לראות את הילדים הקטנים. באמת. הולכים לעץ, קוטפים ערבות, אחרי זה מוצאים איזה מקום למכור, לא מתייאשים, ערים בלילה, ערים ביום, מתאמצים, עוד 2 שקל, עוד 4 שקל. איזה יופי, איזה חריצות, איזה רצינות, איזה התמדה. רצינות, אני לא רוצה רצינות, אני לא רצינות עכשיו. רצינות. זה חינוך לרצינות. להבין שדברים משמעותיים, לפחות מבחינתך, הם נבנים בתהליך. ולא באיזה זבנג וגמרנו. מה שבא בקלות הולך בקלות, כי זה חיצוני, מה שאתה עובד עליו ברצינות. הוא קשה, אבל הוא נטמע אצלך, הוא נהפך להיות חלק ממך. לפונקציה האגרה, האגרה זה לא רק השכר החיצוני, אלא האגרה זה נהפך להיות חלק ממך. חלק מהשביב פה בטח מכירים את אותו עין היה, שאף שם אומר חלב, שינקתי משדה עיני, שהתורה נקנית בעבודה ועמל. איך שם אומר הפסוק? איך? כן, אבל איך הפסוק שם? שם שמה. כן, כמית חלב יוליד חמאה. כמית חלב יוליד חמאה, שם אומרת הגמרא, אין התורה נקנית, אלא במי שמקיא חלב שינק משדה אמו עליה. אז תראו שם מניה. שהדברים שהם נקנים בפעם אחת בקלות, הם חיצוניים לאדם. הם לא באמת טבועים בו כטבע, הם לא נהפכים להיות חלק ממנו. זה חיצוני. אם זה חיצוני, אז חיצוני, עכשיו הרב אומר, זה עומד כפו, נכון, זה מה שאנחנו משתמש, עומד כפו מחוץ לאישיות של האדם. זה מין דבר יבש, קר, כפו, מבחוץ. והדבר שאדם עובד עליו, מתאמץ עליו, משקיע, מתמיד. זה מתחיל להיות לך, זה לא יבש. זה מתחיל להיות חם, זה לא כפו. זה מתחיל להיות חלק ממך. הדברים כאילו נבחנים רק כשאתה מתמיד עליהם. נכון. ובלימוד אמונה, ללא התמדה, זה לא ילך. אין איזה סוף. כי הדברים הם מופשטים. והדברים המופשטים צריכים הרבה התמדה, צריכים הכנה למושגים, הכנה לתהליך הפנימי שאדם צריך לעבור בעקבות המושגים האלה. הנה, תראו, אנחנו עושה רק פה, לומדים פה משפט אחד. סובך. סובך. כן. איך אני יכול לחזק את ההתמדה? זה לא הנושא של השיעור. אם אתה שואל אותי, איך לחזק את ההתמדה? בעצמי. להתפלסף. אתה יודע, יש אנשים כאלה שמרוב שהם מתפלספים, הם מתחילים להיות חולי נפש. כל דבר צריכים פסיכולוג או פסיכיאטר. אחד הפתרונות זה פשוט להיות אנשים שעושים. אדם שהוא מובטל, שהוא לא פעיל, איך יכול לקס לדיכאון? הבטלה ויד השם, הוא בסוף מנסה את הבריאות. אז הרבה פעמים השיטות הפסיכולוגיות זה במקום לחפור בנפש ומודעות עצמית וקאוצ'ינג ועוד מודעות עצמית ועוד קאוצ'ינג ועוד טיפול ועוד טיפול. ורוב הטיפולים, באותו הזמן והכסף של הטיפולים תתחיל לעשות עם עצמך משהו. אני לא מזלזל בטיפולים האלה, זה חשוב. אבל לפעמים עומק החפירה הוא יותר עוד יותר בעיות. פשוט צריך לעשות. קיצור, תהיה מרוקאי. תעשה יד, תתפחד. אז נכון שהרבה פעמים התפקוד הוא חיצוני. הוא לא נוגע בעומק האישיות. יכול להיות. נכון. אבל מצד שני, מרוב שאנשים חופרים בעומק האישיות שלהם, באמת נהפכים להיות חולי נפש. אבל לא צריך לחפור עד הקישקי יותר מדי. יש דברים שפעמים לא צריך לאסוף אותם, צריך להשאיר אותם חתומים. לא צריך להיבהל מזה. כן. הרב אמר שבכל התארים ילדי ההתפעלות, שזה משהו במובן הרגשי. כן, כי הרגש זה תוצאה של התפעלות. אבל אמור להיות משהו שכלי יותר? אני מסכים שגם השכל הוא מתפעל, אבל הרגש הוא בעיקר מתפעל. השכל הוא יותר פועל, הרגש הוא יותר נפעל. מתפעל. נתחיל ברגש, אבל
ואז עובר לשכל, אפשר גם להגיד. נכון, אבל כאן הרב מדבר שאנחנו קולטים את האלוהים לפי ההתפעלות הרגשית שלנו. התפעלות זה בדרך כלל דבר שברגש, זה מופיע בהרבה מקומות ברב. שהתפעלות זה דבר שברגש. אני רוצה רגע לסדר את השלבים. אדם הולך ברחוב, יש לו איזו הרגשה נפשית מסוימת. פתאום קורה איזשהו מקרה. ככל שהמקרה הוא יותר יוצא דופן, יותר קיצוני, הנפש שלו מתלטלת, מזדעזעת. קורה לו משהו בנפש, יש לו איזה מערבולת. זה טוב ולרע, לא משנה כרגע. בסדר? והזעזוע הזה בנפש, מהמקרה שקרה עכשיו, יוצר איזושהי תחושה נפשית. אז יש, נקרא לזה נורמליות, פתאום יש איזה מקרה יוצא דופן. המקרה יוצא דופן הזה מזעזע את הנפש, וזעזוע הנפש יוצר איזו תחושה בנפש. איפה הגיעה התחושה הזאת? התחושה הזאת הגיעה מהזעזוע שקרה. מהזעזוע כתוצאה ממה שקרה. איזה זה הגיע? אז עוד לפני, זה גם מתחיל בנפש, ואז עובר מה זה מתחיל בנפש? כאילו, העיבוד של כל זה קורה בנפש. העיבוד בעין של כל זה קורה בנפש, אבל זה מתחיל ממציאות מעשית חיצונית. האם קרה לך פעם שהיית רגוע? האם קרה לך פעם שפתאום בשני הכל התהפך, נהיית מתוח, לחוץ? איך זה קרה? איך זה קרה שפתאום נהיית לחוץ? מה קרה? קרה משהו שטלטל אותך, שזעזע אותך. המשהו הזה יכול להיות פתאום איזה ידיעה שהתוודע לך, או איזה סיטואציה שהיית בה. לא משנה כזה, אבל משהו חיצוני טלטל אותך. ראית רגוע, פתאום שמעת איזה ידיעה בחדשות. ראית רגוע, פתאום ראית איזה משהו קיצוני מול העיניים. כלומר, הטלטלה הנפשית, שיוצרת אחרי זה איזה סוג של תחושה נפשית, הטלטלה הזאת היא תוצאה של מאורע חיצוני. המאורע החיצוני זה יכול להיות ידיעה, זה יכול להיות פעולה, לא משנה כרגע. לזה הרב קורא ילדי ההתפעלות. זה טבעי? זה טבעי, בסדר גמור. למה הוא שואל? 11 ושתי דקות, להתראות. 11 ושתי דקות, ריבה רבותיי, היה קשה? אתם מוכנים להיכנס למסע פה? כן. רוצים להמשיך את זה? כן. לחזור על השיעור, בסדר?